רוצה לצרף אלינו עכשיו את פעיל ההסברה יוסף חדד. שלום. שלום שלום, ולפני שאת ניגשת לשאלה, כיוון ששמעתי את הדיון הקודם, אני רוצה להגיד לדוקטור רובן שעצם העובדה שאנחנו כביכול מצפים שנסראללה יספק את הטריגר בשביל לתקוף אותו, כאן שורש הבעיה. למעשה ברגע שחזבאללה הוקם על ידי איראן, כבר סיפק את הטריגר היחיד שאנחנו צריכים אותו. כיוון שהעקרונות שלהם זה השמדת מדינת ישראל, ועצם העובדה שהוא לא תקף עד עכשיו בתקופה האחרונה, בצורה שכמו למשל חמאס תקפו, זה כי לא התאים לו. ועצם העובדה שאנחנו כל הזמן רק מגיבים, זו הבעיה. מדיניות החלה. במזרח התיכון צריך לדעת לתקוף לפני שמגיבים כמגננה. זה רק ההערה היחידה שהייתה לי. כן, טוב, אבל מנגד אתה יודע, אנחנו שומעים גם את הקולות לכך שמלחמה מול חיזבאללה היא מלחמה קשה הרבה יותר מול החזית הדרומית, כמובן, עם יכולות הרבה יותר מתקדמות. ואני שואל את אותם אנשים שאומרים שהמלחמה היא קשה, אז מה, נחכה כדי שיהיה טבח מכופל כמו שהיה בשביעי לאוקטובר? לא. חד משמעית. בואו נעבור קצת לחזית נוספת שאולי בימים האחרונים קצת פחות מדברים עליה, כמובן חזית ההסברה, 3 חודשים אחרי. באמת, עבודת הקודש שאתם עושים ימים כלילות. ספר לי קצת על איך זה נראה בימים האלו מאחורי הקלעים. טוב, האמת שזו ההזדמנות שלי גם פה בערוץ כאן להגיד שנכון, רואים את הפנים שלי, ואני רוצה לספר לכם שמאחורי הקלעים יש עשרות ערבים ישראלים שצופים בערוצי אל-ג'זירה והערוצים הפלסטינים ומביאים מידע ומחושפים את השקרים שלהם ומתרגמים אותם ומביאים לי את הדברים האלו כדי שאני יכול לספק את ההסברה הזו. אז כן, צריך להגיד, לא מעט מערבי ישראל עומדים מאחורי ההסברה הישראלית, ואני הכי גאה וגם הכי גאה בעם שלנו, כי כולם התייצבו כמו מה שנקרא למלחמה בשטח, אז למלחמה בהסברה. אז שוב, ההזדמנות שלי להגיד תודה 8. לכל אזרח. ממש צו 8 בהסברה, וזו ההזדמנות להגיד לכל אזרח ואזרח ששותף להסברה הישראלית, אין לכם מושג כמה זה עוזר וכמה זה חשוב, כי גם ככה מספרית אנחנו בחיסרון משמעותי אל מול המיליונים על גבי מיליונים, אם לא עשרות מיליונים על גבי עשרות מיליונים של אנטי-ישראלים שמכוונים כנגדנו. ואני רוצה שנייה אחת פה לעצור ולדבר על ערוץ התעמולה והערוץ שהוא נקרא הזרוע הצבאית של חמאס, ערוץ אל-ג'זירה. אם אני כערבי הייתי צופה אך ורק בערוץ אל-ג'זירה, אני הייתי אחד מהשונאים הכי גדולים של מדינת ישראל, וזה כל הסיפור. בעצם העובדה שלמרות שהיה אישור גם מצד היועמ"שית וגם מצד חלקים רבים מהממשלה להעיף את כתבי אל-ג'זירה מכאן, ועצם העובדה שעוד לא העפנו אותם מכאן, זה פשוט בושה וחרפה וחולשה שלנו. אגב, היה ניסיון לסגור את ערוץ אל-ג'זירה בתחילת המלחמה, נכון? הייתה כוונה כזו להעיף אותם מכאן, אפילו היה אישור, רק בכיוון שערוץ אל-ג'זירה נשלט על ידי קטר, וקטר היא זאת שמתווכת בינינו לבין חמאס, שאני אפילו לא מבין בזה, כי קטר היא זה שממנה את חמאס. אז איך קטר יכולה להיות המתווכת? עכשיו נכון, אין פה אף מדינה אחרת שאפשר להגיד עליה הבחירה הטובה, אבל כן אפשר להגיד הבחירה הפחות גרועה, והבחירה הכי פחות גרועה היא מצרים. ואם אנחנו רוצים לדבר במזרח התיכון, אז היינו צריכים לשים את זה כעובדה. רק עם מצרים אנחנו מוכנים לעשות את זה, אבל יש לנו עוד קצת זמן לשנות את הקונספציה כן. של השישי לאוקטובר. כן, ולגבי ההסברה הישראלית, אנחנו נמשיך לתת בראש, נמשיך לחשוף את האמת, נמשיך להביא את העובדות, ואני אמשיך גם לחשוף בעיקר את סיפורי השותפות לעולם הערבי ולעולם המערבי, שיבינו שערבים ישראלים הצילו חיים בשביעי לאוקטובר, וגם כמעט שמו את החיים שלהם, מה זה כמעט? שמו את החיים שלהם בסכנה, כדי להציל כמה שיותר ישראלים. רק לפני יומיים הייתי עם גיבור ישראל, שוטר בשם רמו אל-הוזל, ערבי מרהט. וואו, הסיפור שם מדהים. מ-200 ישראלים. הלוך ושוב, הלך וחזר כל הזמן באזור של רעים, נכון? סיפור מדהים. ואת זה אני רוצה שכל העולם ידע, שהעולם ידע שזה לא מלחמה בין יהודים וערבים, זה מלחמה בין ארגון טרור נפשע נבזי שצריך לחסל, לבין צהל הערכי והמוסרי, הצבא הכי מוסרי שיש, ומדינת ישראל, המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון. את זה אני רוצה לחשוף לעולם, ואני חושב שלא מעט מהם ברגע שצופים בסרטוני ההסברה נחשפים לזה, ובאמת מבינים את המציאות המטורפת שיש כאן. כן, אני רוצה לשאול אותך ברמה האישית, 3 חודשים אחרי, באמת, אני רואה את העבודה שלך, לא מתעייפים?
בחיים לא. ככל שאני רואה את השקרים שלהם ואת ההסתה שלהם, זה רק מדרבן אותי עוד ועוד, וככל שאני מסתובב בישראל ורואה את התמיכה ואת האהבה ואת האהדה של עם ישראל, נראה לך שאני אעצור. לפני, ביום חמישי הייתי ביום רביעי, סליחה, הייתי בבית חולים איכילוב. הלכתי לחזק, עלק לחזק, חשבתי, כן? יצאתי הכי מחוזק מהמפגשים עם החיילים הפצועים שנלחמו בעזה בגבורה. אני אומר לך, חיילים שיש להם, שהיה להם כדורים ברגליים, בידיים, ואומרים לי, זה לא פגע לי בעורק הראשי, אז אני תוך חודש חוזר לעזה להמשיך ללחימה. מי אנחנו שנפסיק? מי אנחנו שנתייאש? נמשיך עד הסוף להסביר את מדינת ישראל, נמשיך עד הסוף להראות את העובדות ואת המציאות של מדינת ישראל, ואני הכי גאה לייצג את המדינה הזו, אני הכי גאה לייצג את הצבא הזה, הכי גאה לייצג את החיילים האלו, ולעולם לא נתייאש. מאיזה מקום? אני חייבת לדעת, יוסף, באמת, מאיפה התשוקה הזאת, ככה, ממש לסיום? כי זה לא מובן מאליו, יש הרבה מאוד פעילי הסברה, לא כולם עושים כזאת עבודה. משקרים על הגב שלי. מסיתים על הגב שלי, לא על הגב שלי כיוסף חדד, אלא על הגב שלי כערבי ישראלי שחי במדינה הזו, שאני יודע שאם תשאלי את רוב ערבי ישראל, עזבי את המיעוט הקיצוני, כן. רוב ערבי ישראל, איפה אתה תגור? בישראל או בכל מדינה ערבית אחרת, כולל גם דובאי, יגידו לך בשום פנים ואופן, אנחנו נשאר רק פה. הבעיה שלנו שהכל הזה מפוחד, לאט לאט הוא יוצא החוצה, אני רואה את כן. זה, אני מרגיש את זה בשטח. אז אני לא אתייאש, לא ניתן להם לשקר על הגב שלנו, נמשיך לחשוף את האמת, ואני אומר לך, כן, זה משהו אישי, לא יכול, לא יכול לוותר, כי כשאני רואה שזו המדינה היחידה שאני גאה להיות בה וגאה להיות שייך לה, אני לא אוותר עליה. אישר כוח. אנחנו נלחם עד הסוף. אנחנו איתך. תודה רבה, יוסף, תודה. תודה, תודה.